שלום וברכה. איך משמרים את האהבה? שאלה שנשאלתי לפני כמה חודשים, ישבתי עם זוג טרי, נחמד, הוא עובד, היא עובדת, אנשים משכילים, בתים טובים, ואחרי קשר שהיה איתם, קשר ארוך, הם ככה יושבים בשיחה פרטית ואומרים, תשמע, הגענו למסקנה שנגמרה בינינו אהבה. היה נחמד, היה נעים, חתונה, ניצוצות, התאהבות וכולי, אבל זה כבר לא זה. איך מישהו אמר פעם, מאותו סיבה שהתחתנתי איתה, מאותו סיבה אני רוצה להתגרש ממנה. פעם הייתי שומע את הצחוק שלה, ווואו, כאילו אין, זה צחוק פעמונים. ופעם היא אומרת, הייתי רואה את העוצמה של הדיבור שלו, ואת הרטוריקה שלו, ופשוט היה עושה לי. היום מאותן סיבות בדיוק, כבר נמאס לי ממנו, אני רוצה להתגרש ממנו. שאלה טובה, זו שאלה ממש טובה. איך משמרים את האהבה? איך גורמים לאהבה להיות אש תמיד תוקד על המזבח, לא תכבה, כמו שקראנו בשבוע שעבר בפרשת צו. אז זו שאלה טובה, כיוון שהשאלה הזאת גם נוגעת לפרשת השבוע שלנו. פרשת שמיני מספרת לנו על היום השמיני שבו הקימו את המשכן. בעצם אחרי חצי שנה של תרומות והקמת הכלים של המשכן ובניית המשכן עצמו, הוא כבר היה מוכן. 3 חודשים לפני, בכסלו, המשכן היה מוכן, ואפשר היה להעמיד אותו. אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, חכה לראש חודש, ניסן, ראש חודש מיוחד, זה זמן טוב, ושם אנחנו נקים את המשכן יחד כל עם ישראל. ואכן במשך 7 ימים הקימו עם ישראל את המשכן, ולא הצליחו, עד שביום השמיני עזר השם והצליח משה רבנו להקים את המשכן יחד עם אהרון ובניו, לכהן ולקדש את המקום. אבל האירוע הזה, שזה היה האירוע המכונן של עם ישראל, היום שבו הקדוש ברוך הוא בעצם אומר, מחלתי לכם על חטא העגל. היום שבו הקדוש ברוך הוא אומר, אני מוחל גם לאהרון על זה שהוא היה חלק מהקונספירציה של חטא העגל. והיום הזה, שהיה אמור להיות היום הכי גדול, הפך הקדוש ברוך הוא את המחול למספד. באותו יום קרה מקרה נורא, וכפי שנקרא בכתוב. ותצא אש מלפני השם, ותאכל על המזבח את העולה, וירא כל העם, ויראונו, ויפלו על פניהם. עם ישראל התרגש. הנה האש ירדה מלמעלה, זו סיבה והוכחה לכך שהקדוש ברוך הוא רצה בתשובתנו, והתקבלה תשובתנו. אבל אז קרה דבר קשה. ויקחו בני אהרון, נדב ואביהו איש מחתתו, ויתנו בהן אש, וישימו עליה קטורת, ויקריבו לפני השם אש זרה אשר לא ציווה אותם. ותצא אש מלפני השם, ותאכל אותם, וימותו לפני השם. 2 בניו של אהרון הגיעו עם אש אחרת, אש רגילה, לא אש ירדה מלמעלה, והקדוש ברוך הוא ראה את זה, וחילה בהם את חמתו, וכמו שכתוב במסכת סנהדרין, יצאו 2 חוטים של אש, נכנסו בחוטמיהם, והגוף נשאר שלם, אבל שניהם מתו על המקום. ביום הגדול, ביום הקדוש, ביום המיוחד הזה של אהרון הכהן, שחונכים את מקום העבודה שלו, את מקום המשכן שלו, משכן שבו אפשר להנכיח את הקדוש ברוך הוא, באותו יום הוא מאבד חצי מהמשפחה שלו. נדב ואביהו, 2 בניו, הקדושים והטהורים, נפטרו באותו יום. למה? מה הסיפור? איך אפשר להסביר שזה קורה ביום כזה קדוש? וגם, מה קרה להם? איך אפשר לומר שזה 2 נערים שהגיעו ממקום טוב, שגדלו באווירה טובה, איך הם באו והקריבו אש זרה? אש זרה זה אומר אש שהקדוש ברוך הוא לא ביקש? אש שזרה למקום? מי ביקש מכם את הדבר הזה? ולמה באמת העונש היה כזה חמור? רש"י על המקום מביא 2 הסברים פה ועוד הסבר במקום אחר. הסבר ראשון, הורו הלכה בפני רבן. הרב שלהם, המורה שלהם היה משה רבנו, זה שלימד אותם תורה. והם הורו הלכה לא בפניו. זאת אומרת, הם קיימו הלכה שלא בפניו, שצריך להביא אש בעצמנו כדי להדליק את המזבח. אבל הם טעו, מפני שמשה רבנו לא אמר את זה בנוגע להמשך העבודה, בהמשך הימים, אבל לא בנוגע לעכשיו. עכשיו הקדוש ברוך הוא מוריד את האש הזאת בעצמו, ולכן זה שהבאתם את האש, בעצם לא שאלתם את הרב שלכם, עשיתם פה משהו בפני הרב שלכם, במקום לשאול אותו, יזמתם הלכה בפני עצמכם, ועל זה הקדוש ברוך הוא כעס נורא. הסבר שני כתוב, שטויי יין נכנסו למקדש. מה זאת אומרת?
בפשט, פשוט, החבר'ה ביום החגיגה, ביום השמח הזה, לקחו כל אחד בקבוק יין, רוקנו אותו, ונכנסו לבית המקדש כשהם עם מדי אלכוהול ושמחה וששון, וזה דבר שלא מכבד את בית המקדש. ובגלל שהם התנהגו לו בכבוד, הקדוש ברוך הוא לקח את נשמתם, והחליט איך אומרים, פה נבוא ונראה שדבר כזה לא אמור לקרות. הסבר שלישי שנמצא במקום אחר, בנים לא היו להם, הם לא הקימו משפחה, והקדוש ברוך הוא, זה לא מצא חן בעיניו, לשבת בראה, לא לתוהו בראה, אלא לשבת יצרה, הקדוש ברוך הוא רוצה שנבנה משפחה, אתם לא הקמתם משפחה, אז הקדוש ברוך הוא נפרע מהם בגלוי לעיני כל ישראל, שידעו מה קורה למי שלא מקים משפחה. שלושת ההסברים האלה הם שלושה הסברים יפים, אבל קשה לומר את ההסברים האלה בצורה כזאת, על דברים כאלה צריך להרוג אותם, ובמיוחד ביום כזה קדוש. וגם איפה נחשוב, קשה מאוד לחשוב על נדב ואביהו, בניו הקדושים, שהם נכחו בעת ירידת הקדוש ברוך הוא על הר סיני. הם היו ביחד באותה חבורה עם משה ועם אהרון, ונדב ואביהו, הם היו מקבלי התורה, הם היו הראשונים ששמעו את הפרשנות של משה רבנו את התורה, הם היו אנשים גדולים וקדושים. קשה לומר שהם רוקנו בקבוק והגיעו פתאום לבית המקדש בצורה כזאת, בצורה של הוללות. קשה לומר את זה. עם כל ההסברים, כל שלושת ההסברים האלה, עדיין קשה לומר שהקדוש ברוך הוא הרג אותם על דבר כזה. קשה גם להבין ולהבהיר שהם נכנסו שטויי יין, שהם נכנסו שיכורים למקום. זה, איך אומרים, זה מקום העבודה של אבא שלכם? זה אומנם מקום העבודה של אבא שלהם, אבל לא ייתכן שהם ייכנסו בצורה של הוללות למקום כזה. לא מתאים לומר עליהם כאלה דברים, במיוחד שבהמשך כתוב משה הלך לנחם את אהרון, וכתוב שוידום אהרון, ואז הוא אמר לו, בקרוביי אקדש. מה זאת אומרת? הוא אומר, אני ידעתי, משה רבנו אמר לאהרון, ידעתי שביום הזה הולך לקרות משהו מיוחד, הולך לקרות איזה קורבן על הדבר, על המעמד הגדול הזה, איזה קורבן שהולך לקחת. אבל חשבתי שבמעמד הזה הקדוש ברוך הוא ייקח אותי ואותך, שאנחנו הכי קרובים, בקרוביי אקדש, הכי קרובים לקדוש ברוך הוא, ובמעמד הזה אנחנו, איך אומרים, כבר לא נהיה עם עם ישראל, כי זה מעמד גדול, ויש מחירים לדברים האלה. אבל ראיתי שהם גדולים ממני וממך. הקדוש ברוך הוא בחר שני אנשים גדולים ממני וממך, ולכן הוא לקח את נדב ואביהו. נדב ואביהו היו אנשים גדולים, היו אנשים עצומים, ולכן חייב לומר שהיה פה הסבר עמוק יותר. מסבירה תורת החסידות. נדב ואביהו הם היו באהבה גדולה לקדוש ברוך הוא, באהבה עצומה לקדוש ברוך הוא, בערגה, נחשפה וגם קלטה נפשם להידבק בקדוש ברוך הוא. והאהבה הזאת היא זאת שגרמה להם לעשות את הטעות. נקרא איך האור החיים הקדוש הסביר לנו מה קרה בשמה בדיוק. והוא אומר, בקרבותם לפני השם וימותו, שהגם שהיו מרגישים במיתתם, הם ידעו שהם הולכים למות. הם ידעו שההתקרבות הזאת לקדוש ברוך הוא, באהבה גדולה, תגרום להם למות. לא נמנעו מקרוב לדבקות, נעימות, ערבות, ידידות, חביבות, חשיקות, מתיקות, עד כלות נפשם מהם. זאת אומרת, הם ידעו שהמעמד הזה הולך לקחת אותם, אבל לא עניין אותם. הם ידעו שהמעמד הגדול הזה, זה הזמן שבו הקדוש ברוך הוא משרה את שכינתו, פשוט באופן טבעי הנפש שלהם נהרגה ונחשפה להידבק בקדוש ברוך הוא. ואלו שלושת ההסברים. נכנס יין, כתוב, יצא סוד. מה זה נכנס יין, יצא סוד? אז יין בגימטריה זה 70, וגם סוד בגימטריה זה 70. נכנס יין, יצא סוד. כשאנחנו אומרים שהם שתו, זה לא חלילה שהם שתו בגשמיות יין. הם היו פשוט במצב שהם רצו להתעלות מהמצב הנורמלי, ולחשוף את הפנים שבהם. כידוע שאדם שותה, אז מתגלה הפנימיות שלו. נכנס יין, יצא סוד. אנחנו אומרים, כשיהודי שותה, אז הוא בוכה על הצער שלו, שהוא לא קשור לקדוש ברוך הוא, או הוא אומר לחבר שלו שהוא אוהב אותו מאוד. אבל כשגוי שותה, אז הוא מרביץ. כל אחד מתגלה הפנימיות שלו. לפעמים יש גם את הגוי שביהודי, אבל בגדול, באופן של שתיית היין, נכנס יין, יצא סוד. ושם הם רצו לחשוף את הקשר, את האהבה שלהם. וזה הסיבה שגם כן בנים לא היו להם. למה בנים לא היו להם? כי הם לא רצו להיכנס למוסד משפחתי. בן אדם צריך להתחתן, אז הוא צריך להתייחס לאשתו ולכבד אותה, וצריך לחזור בשעה 4 בבית, והוא לא יכול לצאת משעה 7-8, הוא לא יכול לעשות מה שהוא רוצה. אחרי זה הוא צריך להביא פרנסה, אחרי זה הוא צריך לגדל ילדים, לקום בלילה, להחליף טיטול, לקנות מטרנות.
זה דברים שמצריכים אותם לקחת את כל הדברים האלה, את כל הקדושה שלהם, את כל היום-יום שמחפשים להתקרב ולהידבק בקדוש ברוך הוא, ולעזוב את זה. לא רוצים. אנחנו רוצים כל היום, שבתי בבית השם כל ימי חיי. אני רוצה רק להידבק בקדוש ברוך הוא. יותר מזה. מסופר על בן עזאי. בן עזאי, כתוב שארבעה נכנסו לפרדס, ובן עזאי הציץ ומת. מי היה בן עזאי? בן עזאי זה היה חתנו של רבי עקיבא. רבי עקיבא חיפש את התלמיד הכי מוכשר שלו בישיבה, הכי טוב, והוא מצא את בן עזאי. והוא הביא לו את ביתו. אבל אחרי כמה ימים אחרי החתונה, מגיע בן עזאי לאשתו, ביתו של רבי עקיבא, נותן לה את המפתחות ואומר לה, תקשיבי, זה לא בשבילי. לא בשבילי, אני ממש מתנצל ומבקש סליחה, אני לא יכול את החיים האלה. אני רוצה להידבק בקדוש ברוך הוא. אני לא אצליח לעשות את זה איתך. אני ממש מתנצל. וכך גם כן קרה, כשהוא הציץ, נכנס לפרדס, לסודות התורה העמוקים, אז כתוב שהוא הציץ ומת. זאת אומרת, קלטה נפשו בדבקות לקדוש ברוך הוא. אנחנו לא כל כך מבינים, צריך להבהיר שאנחנו לא יודעים, אנחנו יכולים להשתמש במילים האלה, אבל אנחנו לא מבינים מה זה באמת. להידבק בקדוש ברוך הוא בצורה עוצמתית כזאת שגורמת לכיליון לנפש, ולרצון שהנפש תצא ותידבק בשורשה כמו אש, שהאש תמיד מחפשת להידבק בשורשה, לכן אש זה הדבר היחיד בטבע שכוח המשיכה לא עובד בו, הוא תמיד מחפש להידבק, תמיד מחפש, נר השם נשמת אדם, הנשמה תמיד מחפשת ומתלהטת להתקרב לקדוש ברוך הוא. אנחנו לא מכירים את זה כי יש לנו נפש בהמית חזקה, כי הבהמה שבנו נוכחת מציאותית מאוד, אבל זו הייתה מטרתם של אהרון, זו הייתה מטרתם של נדב ואביהו בניו של אהרון. והאהבה הזאת היא זאת שבעצם הכשילה אותם. כי הקדוש ברוך הוא לא אהב את זה. הקדוש ברוך הוא לא חיפש את זה. אהבה בטבעה היא לפרוץ גבולות. אהבה בטבעה היא עוצמתית, היא מכלה כל דבר. זה כמו אנרגיה אטומית שלא מסווגת למקום הנכון. בעצם כשאדם אוהב מאוד, הוא בעצם אומר אין כללים. כן? מה יעשה גבר בשביל לכבוש את אשתו ולגלות לה עד כמה הוא אוהב אותו? הוא יעשה דבר לא סטנדרטי. אנחנו אומרים, אני אקטוף לך את הירח, אני אביא לך משהו שהוא בחיים לא היה לך, אני אפתיע אותך. ובאמת ההפתעה הזאת היא זאת שגורמת את הריגושים, היא זאת שגורמת זאת אומרת, החוסר שגרתיות, האהבה הזאת, הכיליון הזה, היא זאת שהכשילה אותם. למה היא הכשילה אותם? מה כזה רע בזה? אם יש לנו כזה תשוקה להידבק בקדוש ברוך הוא, למה זה לא טוב? למה זה רע? למה זה בעייתי? למה באמת הם מתו על פי זה? אז פה באמת נמצא הנקודה. לא תוהו בראה, לשבת יצרה. הקדוש ברוך הוא ותורתנו הקדושה דורשת מאיתנו. עם כל הערכה לאהבה שלך, אהבה זה נצנוצים, אהבה זה זיקוקים, אהבה זה לא היום. זה לא היום-יום שלך. יש מדרש שמובא בתחילה לעין יעקב, על ויכוח שהיה בין כמה גדולי תורה, מהו הפסוק הכי חשוב בתורה. אז שאלו אתכם מה הפסוק הכי חשוב בתורה, אז שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. אז באמת דעה אחת אומרת, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. זה הפסוק שמראה על הקשר האינסופי שבין יהודי לבין הקדוש ברוך הוא, שלא יתנתק לעולם, וזה הקשר, עם זה אנחנו הולכים למות, ועם זה על קידוש השם, וזה... פסוק שני, שמה יכול להיות? ואהבת לרעך כמוך, ואכן דעה כזאת אומרת שאהבת לך כמוך, שעם כל הכבוד, לכל הקשר שלך, הדאגה שלך ליהודי אחר זה הביטוי. והפסוק השלישי, וכך נפסקה, בן פזי אומר, את הכבש אחד תעשה בבוקר, ואת הכבש השני תעשה בין הארבעים. מה זה אומר הפסוק הזה? הוא אומר, תקשיב, כל הקשר שלך לקדוש ברוך הוא, וכל האהבה גדולה, אם אתה לא מוריד את זה למעשים יומיים, לא רק ניצוצות, את הכבש אחד תעשה בבוקר, ואת הכבש השני תעשה בין הארבעים. זה היה קורבן התמיד שהיה במקדש, שכל יום היו מקריבים אותו בבוקר, וכל יום היו מקריבים אותו בין הארבעים. לא משנה אם זה שבת, לא משנה אם זה חג, לא משנה אם זה יום כיפור, לא משנה אם זה הימים הכי טובים או הימים הלא טובים, לא משנה באיזה מצב רוח קמנו, את הכבש אחד תעשה בבוקר, ואת הכבש השני תעשה בין הארבעים. אומר לך, הנוכחות האמיתית והגילוי האהבה האמיתי, הוא לקחת את העוצמות האלה, ולהכניס אותם ליום-יום, לא רק למקום חד פעמי, לא רק למקום גבוה מאוד, או בעיתים מזומנים, לא. אם יש פעולות עקביות של אהבה, פעולות עקביות קטנות, לא יהיו ניצוצות של אהבה, האהבה אכן יכולה להישבר. וזה מה שאמרתי לזוג הזה, הזוג הנחמד הזה. אני אומר, תקשיבו, האהבה והניצוצות באמת חלפו לכם אחרי 1.5 שנה, אבל נדרש מאיתנו לעשות פעולות יומיומיות. לכתוב לאשתי היקרה, תודה רבה על ארוחת בוקר. לתרגם את זה למעשים.
כן, לתרגם את זה למעשים, לכתוב לאשתי היקרה, תודה רבה על ארוחת ערב, לכתוב בעלי היקר, מאוד מאוד החמיא לי, איך ששיבחת אותי בפני אמא שלי אתמול. זה שהוא שיבח זה יפה. זה שאת תכתבי לו, זה העוד יותר יפה. זה מה שמלווה את האהבה. לזכור, להגיד תודה על דברים קטנים, להעריך, להשתבח, והדברים האלה יעבדו בצורה הפוכה, וזה חשוב מאוד להדגיש. כי הדברים האלה עובדים, כי האהבה היא קיימת, וברגע שהאהבה היא קיימת, אז הפעולות הקטנות האלה, הם אלה שמכניסים לנו, הם אלה שמחזקות ומייצבות את האהבה. ולא לחכות לומר, ברגע שאני ארגיש, אז אני אוהב. אלא דווקא הפעולות האלה יחזקו את זה. ישנו סיפור יפה על הרב מרדכי אליהו. הגיעו אליו זוג, שהיה צריך שם לאחד אותם, לחבר ביניהם מחדש. והיא אומרת ככה, והוא טוען ככה, והיא אומרת הוא לא ככה, והיא אומרת היא לא כזאת, והוא לא כזה. עד שהיא ככה, האישה פתאום פולטת, הכל בגלל אשת חיל. שואל מרדכי אליהו, מה זה אשת חיל? היא אומרת, כן, הכל בגלל אשת חיל. מה קרה? אומר בעלי היקר, כל ערב שבת שר אשת חיל, ובמקום להסתכל עליי, הוא מסתכל על אמא שלי. הוא כאילו אומר שהיא אשת חיל, וזה פוגע בי מאוד, ומעליב אותי מאוד, ואני לא מוכן. אני לא מוכנה ככה לחיות עם בן אדם שלא מעריך אותי. פונה לבעל, הוא אומר לו, מה הסיפור? הוא אומר, תקשיב, אני לא אדם שקרן. אני באמת מאמין שאשתי אשת חיל, שאמא שלי אשת חיל. הוא אומר, ואשתך? הוא אומר, אשתי לא. זאת אומרת, אתה יודע מה זה הקציצות של אמא שלי? הוא אומר, אתה יודע איך אמא שלי עושה ספונג'ה? אתה יודע, כל יום כשאבא שלי חזר מהעבודה, היה ארוחה מוכנה, נונסטופ. היא אשת חיל. אשתי? הייתי יכול להוציא לה גם אחוזי נכות. מה? היא לא מתפקדת בכלל. האישה אומרת, נו, אתה רואה ככה הוא חושב על אשתו, אפשר לחיות עם בן אדם כזה? אומר לו הרב, בוא איתי רגע. תפס אותו בצד, אומר, תקשיב, מהיום, כל השבת אני מחייב אותך להסתכל על אשתך ולומר אשת חיל. הוא אומר, הרב, אני אשקר? הוא אומר, כן. אתה תסתכל, אתה יכול בלב לכוון על אמא שלך, אבל להסתכל על אשתך ולומר לה אשת חיל, נקודה. אומר, אם הרב אומר, אחרי חודש, הוא פוגש אותו, והוא אומר לו, הבעל אומר לרב מרדכי אליהו, הוא אומר, הרב, אתה יודע, בנוגע להסכם שהיה בינינו, אפשר איזה שינוי? הוא אומר לו, מה? הרב כבר חשש, מה, עוד פעם בלגן? הוא אומר, תקשיב, מאז שמה שאמרת לי, שאשת חיל, להסתכל על אשתי, ואפילו שאני מתכוון על אמא שלי, תשמע, באמת, אשתי התחילה לגלות כישרונות חבויים. באמת, התחלנו באמת ממש להיות חברים יותר טובים. אני עושה בשבילה, היא עושה בשבילי. ממש, החוויה היא אחרת לגמרי של הזוגיות, ממש ששנים לא חווינו כזה דבר. אז יש מצב הרב שאני גם מסתכל עליה וגם מכוון עליה ולא רק על אמא שלי. אמר לו, הרב, זה בסדר גמור, אתה יכול לכוון גם עליה. יש פה סיפור מדהים על חוכמה של רב גדול. הרב ידע שהאהבה קיימת ביניהם. ידע שהאהבה נמצאת, אבל היא דועכת. למה? כי האהבה דועכת מהרגע שהיא מתחילה, זה כמו צמח, תמיד צריך להשקות אותו. ולכן, הוא אמר, אתה תגיד מילים של אשת חיל, אתה תגיד מילים של כבוד, אתה תגיד מילים של שבח, אתה תראה שאתה תגלה בה את הדברים הטובים. וזה אכן מה שהוא אמר, אפילו שהוא לא כל כך התכוון. הוא אמר מילים טובות וגילה בה את השבח הגדול. אנחנו אומנם לא מבינים את הערגה הגדולה של נדב ואביהו, אבל אנחנו בוודאי יודעים שהאהבה גדולה יכולה להתבטאות דווקא במעשים הקטנים. סיפור מדהים ומיוחד על זה, שמענו מרב גדול שסיפר שהוא היה נוכח באירוע עצמו. הרבי באחד מהשבתות יצא מהבית מדרש שלו, מהסבן סמטי מהפתח, ובחוץ שיחקו ילדים. הילדים שיחקו וראו מיד את הרבי, וממש עשו לרבי כזה שביל. אז היו ילדים בהמשך, ונוצר מצב ששתי בנות ששיחקו שם, עשו לרבי שביל בעצם שהרבי יוכל לעבור. עכשיו, ישנה הלכה שמצד הצניעות לא עוברים בין שתי נשים. הם שני ילדות, אבל הרבי צריך לעבור, ומישהו רואה את זה מרחוק. הרב שסיפר אומר, ניסינו, לא יודע, לסמן להם שיעברו, לא קלטו מה זה, והרבי עוד שנייה אחת עובר בין שתי נשים, מה הרבי יעשה? הרבי יצר, ניגש לילדה אחת, לוחש לה משהו קרוב לאוזן, והילדה כולה קורנת מאושר, רצה לחברה שלה ולוחשת לה משהו באוזן, והרבי מסתכל על שניהם, מהנהן להם בראש וממשיך ללכת. וככה הרבי לא עבר בין שתי מנות. כולם רצו לילדה הזאת, מה הרבי אמר לך? אז הילדה אומרת, מה אתם יודעים מה הרבי ביקש ממני? אז היא אומרת, אומרים לה מה? הוא אומר, רבי התכופף וביקש ממני, מידלה, ילדה, את יכולי לעשות לי טובה? אמרתי לה, טובה לרבי מלובביץ' בטח. את יכולה ללכת ולמסור שבת שלום, גוד שבס בשמי,
לחברה שלך ממול? היא אומרת, בוודאי. הוא אומר, רצתי, והרבי הסתכל עליי וראה שאני עושה את זה, מסרתי לחברה שלי גוצ'אבס, וככה הרבי יכל לבוא. מדהים, מיוחד, אהבה, שמירה על הפרטים הכי קטנים בהלכה זה הלכה. ועם כל זה, לשמור על כבודה של הילדה, למצוא את הרגש הנכון. תחשבו אם הרבי היה בא ואומר לה, מסמן, תזוזי שם שמאלה, אני לא יכולה, יש לכם בעיה. מה הילדה הייתה זוכרת? דבר אחד. אני בעיה הלכתית. אני פעם הפרעתי לה, הקשר האישי היחיד שיכול להיות לי עם הרבי, הפרעתי לו לעבור. והרבי בחוכמתו ובאהבתו ובגאונותו העצומה, ידע לקחת את לא לוותר מצד אחד על האהבה הגדולה, להרגיש את השני, ומצד שני גם לשמור על האהבה לקדוש ברוך הוא, על הקשר שבינו לבין הקדוש ברוך הוא, על ההלכה. אז יהי רצון שאני איישם את זה, שנאהב ונרצה, ותמיד נוכל להוריד את זה ולא להשאיר את זה בזיקוקים, שיהיה לנו שבוע טוב ומבורך.